שם לנו כולם, אנחנו בעוד סרטון מרוץ, עוד פעם מנסים לשחק, אז יאללה, בואו נתחיל. קז'ואל כמובן, לא נעשה פה אקספרט, למה לא שחקתי בזה בחיים. אוקיי, אז בואו נתחיל, נראה מה עושים פה. פיור פליקס ג'אפטר סטרוק דה קינג, אולי באונד למה. קינג לודוויג, אוקיי. אני צריך לעשות איפה אני בסיפור, מה אני צריך ללחוץ, מה? קולקט 6 תפוחים, אוקיי, זהו. שתי פאמפקין, פאמפקין זה דלעת, מי שלא יודע מה זה? מה זה לא פאמפקין? קאבג' אני לא יודע מה זה, אני מדבר בעיר בטלפון, למה אני לא מכיר את המילה, אולי זה פשוט נכנס לכל הכפתורים, אולי זה ימצא, מה זה קאבג' קאבג' בוא נבדוק מה זה קאבג' בואו נבדוק מה קאבג' קרוב, אוקיי, זה קרוב, קרוב ומלון, מלון, איך נראה פה מלון, מלון, איפה נמצא עכשיו את המלון הזה, בטח מתחבא כזה במקום לא ידוע, מלון, רואי מלון? אני משום מה לא, הנה זה מלון, אוקיי. צריכים למצוא עכשיו טיפ לשים את כל הדברים שלי. איפה יש פה טיפ? יש מה לי לשים פה, לא צריך טיפ. טיק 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 טיק. רואים טיק חברים, אני לא רואה טיק. איפה יש פה פאקינג טיק הלול? זה, אוקיי, זו חייב טיק, זה שקית, אוקיי. אופה, עכשיו צריך עוד מלא דברים, צריך כל מיני כלים כאלה. אוקיי. עכשיו נלחץ על כל דבר שאנחנו רואים וזהו. כל דבר שאפשר לקחת. עוד שבל. נעבור ככה אחד אחד. אין פה כלום בצד הזה. הנה יש פה. לא קשור לזה. צריך את זה. פה גם כן אין כלום. פה זה אזור גדול. הנה. בטוח לא צריך את זה. אוקיי. אני היחיד שלא רואה איפה יש פה דברים. עוד עיפרון אחד גם כאלה. אוקיי. איפה? אין פה כלום. אני אשכרה לא רואה כלום. אני אפשר לפתור. תן לי. אוקיי.
מאה אחוז מתחבא איפשהו, אני פשוט לא יכול לראות את זה. או וואט דה פאק, זה היה פה. אני חייב לוחבים את זה. יש לי הרגשה שזה איפשהו פה. אין לי שמץ של מושג. זה לא בשום מקום פה כאילו. הופה, איך הם מחביאים את הדברים האלה בצורה כל כך טובה. חסר לי עיפרון אחד וג'ארל. זה ג'ארל, אני לא יודע. לפני חסר הכל. ג'אר, מה זה ג'אר? אני לא, זה לא טוב, אני אבדוק מה יום הזה ג'אר. כאן כאן, אוקיי, כאן כאן. איפה יהיה פה כאן כאן עכשיו? זאת השאלה. רואים כאן כאן, אני לא רואה. כאן כאן, פוטו. אין פה כאן כאן, לול. פה יש כאן כאן. טוב, אני נכנס, לך צפיתם? משחק שונה, כאילו, זה... אני צריך למצוא דברים. אבל... אני לא רוצה את הקנקן, אז זהו, זה הצפיתם? מקווה שנתם, אנחנו ניפגש בפרק ראשון, מנסים לשחק, ו... יאללה, ביי, להתראות.